בראשותו של חבר הכנסת דב חנין בעניין סוגיות תכנון וסביבה במפרץ חיפה. אני רוצה רק גם בהזדמנות הזאת להמשיך ולברך ולחזק את חיילי צה"ל, מפקדי צה"ל שממשיכים בלחימה בעזה, ולחזק את המשפחות השכולות וכמובן החלמה לכל הפצועים שלנו. ההצעה של הקמת ועדת המשנה שהבאתי לוועדת הפנים נולדה כתוצאה ממספר דיונים שנערכו במושב, אם אני לא טועה, בתחילת המושב בעצם היו מספר דיונים שדנו בסוגיות, בעיקרן סוגיות של זיהום אוויר במפרץ חיפה. נושא הדיון הגיעו אלינו גם מתושבי העיר חיפה והסביבה, גם מארגונים חברתיים שונים, סביבתיים שונים, וגם מתוך חברי הוועדה. חשבתי לנכון להקים את הוועדה כדי לקבל איזשהו מיפוי אמיתי לבעיות שקיימות במפרץ. ברור לכולם שלא ניתן יהיה לפתור את כולם בבת אחת, אבל מרגע שיש לנו מיפוי מסודר, שהוועדה כמובן תשמע את הסקירה היום מחבר הכנסת דב חנין, אנחנו עוד נלמד אותה, ואז נוכל לראות כיצד להמשיך וליישם את ההמלצות והמסקנות שיוצגו כאן בדיון הזה. אני מודה לכל החברים שהגיעו לכאן, אני מודה גם לראש העיר חיפה שהגיע לכאן, לא רק כאן ראשי ערים נוספים בסביבה, אבל הם בטח סומכים עליך שאתה תעשה את העבודה. ואני עוברת אליך חבר הכנסת דב חנין. אני כבר מראש אומרת, אין לי שום כוונה לקיים כאן דיון בוועדה. היום הכוונה של הוועדה היא לשמוע את הסקירה ואת המלצות ועדת המשנה. הדיון היום הוא עד השעה 11. אני כבר מודיעה שב-10:15 יחליף אותי לטובת רבע שעה דוד צור, משום שאני הולכת לוועדת הכנסת לסוגיה שאני צריכה להצביע עליה, ואני אחזור, כך שכל אלה שנרשמו לדיון אני כבר מודיעה שלא בטוח שאנחנו נוכל לתת לכם לדבר. כרגע אני רוצה לשמוע את עיקרי הדברים ולשמוע את התייחסות רק של ראש עיריית חיפה, משום שזה מדובר בשטח שלך, אז אני לא רוצה לא לתת לך להגיב, וכמובן זה דיון ראשון וכמובן לא האחרון בוועדת המשנה, ואני אקבל כמובן החלטה בסוף הדיון הזה או לקראת הדיון הבא אם אני אמשיך לתת לוועדת המשנה את היכולת להמשיך ולעסוק בסוגיות אלה. כרגע מבחינתי, ברגע שהגישה ועדת המשנה את המלצותיה, היא סיימה את עבודתה. חבר הכנסת דב חנין, בבקשה. תודה לך גברתי יושבת הראש. הוועדה הזו, ועדת המשנה לבדיקת סוגיות של תכנון וסביבה במפרץ חיפה, מונתה ביום 19 במרץ, 19 במרץ השנה, כדי לבחון סוגיות של תכנון וסביבה במפרץ חיפה. מיד עם כינון הוועדה אנחנו פרסמנו קריאה לכל הגורמים המעורבים להעביר לעיוננו חומרים בנושאים הרלוונטיים לעבודתנו, ובמרכזם הנושאים שהועלו בישיבות ועדת הפנים והגנת הסביבה, כולל הישיבה שהחליטה על הקמת ועדת המשנה. אני רוצה לפתוח קודם כל ולציין את שיתוף הפעולה המאוד מאוד משמעותי מצד כל הגורמים, את הגישה הרצינית, את החומרים הרבים שהתקבלו אשר סייעו רבות לעבודת הוועדה. אני רוצה לציין את שיתוף הפעולה המאוד טוב שהיה לנו עם משרדי הממשלה השונים. דרשנו מהם הרבה מאוד חומרים, הבאנו בפניהם הרבה שאלות, הם התייחסו במלוא הרצינות. אני רוצה לציין מאוד לחיוב את עיריית חיפה ואת העומד בראשה, לא במקרה הוא נמצא איתנו היום. אני חושב שהיחס הרציני שלו לעבודת הוועדה התבטא גם לאורך כל העבודה שלנו, גם בפגישות האישיות שהוא השתתף בהן איתי, גם בהשתתפות שלו בסיורים, הפגישות עם מנכ"ל העירייה, עם מהנדס העיר, החומרים הרבים שהעירייה העבירה לידינו והשאלות הרבות שהיא ענתה עליהן. אני רוצה לציין לחיוב את שיתוף הפעולה שלנו עם המפעלים, את החומרים, את השאלות, את הסיור, בזן, מפעלים אחרים וכדומה. אני רוצה להעריך מאוד את המעורבות האזרחית הרבה שהייתה כאן, הן מצד ארגוני הסביבה והן מצד תושבי האזור. בהליכים הציבוריים המעורבות הזאת היא בהחלט ביטוי לעניין של אנשים, לנכונות של אנשים להיכנס לנושאים. גם מהם קיבלנו הרבה מאוד חומרים. גברתי יושבת הראש, העבודה שאנחנו עשינו היא עצומה בהיקפה. אנחנו עכשיו רק צריכים לבקש ממנכ"ל הכנסת 2 חדרים כדי לאחסן בהם את כל הארגזים של החומר שהגיע אלינו.
אבל לא היינו מצליחים בעבודה הזו אלמלא הליווי המקצועי המאוד מאוד מעמיק והמקיף של שירי ספקטור בן עמי, החוקרת מטעם מרכז המחקר והמידע של הכנסת, שבאמת עשתה ימים ולילות כדי ללוות אותנו, כדי לחקור את השאלות הרבות והמגוונות וכדי לעבור על החומרים העצומים שהצטברו אצלנו. עורך הדין תומר רוזנר, היועץ המשפטי של הוועדה, באמת ענה על מגוון עצום של שאלות, גם משפטיות וגם אחרות שהתעוררו בפני ועדת המשנה, ואני רוצה בשם כל חברי הוועדה להביע הערכה גדולה לעבודתו המקצועית והמשפטית הרצינית שליוותה אותנו. את עיקרי החומרים שאנחנו קיבלנו, אנחנו העלינו גם לאתר האינטרנט של הוועדה וביקשנו התייחסות של הציבור אליהם. המתכונת הפתוחה והשקופה הזו של עבודת הוועדה סייעה לציבור הרחב להיות מעורב, להכיר את החומרים שבפנינו ולקבל מידע על העמדות השונות של הגורמים השונים שהוצגו בפני הוועדה. גם ההחלטות או המסקנות של ועדת המשנה שהן המלצה בפני ועדת הפנים יתפרסמו בשעות הקרובות באתר ועדת הפנים של הכנסת. במסגרת העבודה של ועדת המשנה אנחנו קיימנו סיור מקיף באזור המפרץ, ביקרנו בנמל, באזור שדה התעופה, במתחם התעשיות הפטרוכימיות ובמרכזות תשלובת בזן. במסגרת הסיור קיבלנו הסברים ותשובות לשאלות שהעלינו. גם הסיור הזה היה פתוח לנציגי תושבים וארגונים סביבתיים, ורבים מהם גם התבטאו בדיון הסיכום שקיימנו במשרדי איגוד הערים לסביבה, ופה שוב תודה על האירוח. הוועדה קיימה יום דיונים ארוך מאוד נוסף בחיפה, בו התארחנו בטכניון, בעולם מוסד נאמן, שוב תודה לטכניון. גם כאן אנחנו שמענו נציגים של גורמים עירוניים, כלכליים, סביבתיים וכן נציגי תושבים שהתייחסו לכל הסוגיות שנדונו על ידי הוועדה. גברתי יושבת הראש, אני רוצה לברך אותך על המהלך הזה של הקמת ועדת המשנה. זה היה מהלך מחויב. התפקיד שלנו ככנסת, ואני מדגיש את זה, הוא לא לבוא במקומם של מוסדות התכנון, אבל יש לנו תפקיד לבצע פיקוח פרלמנטרי על כלל עבודתה של הרשות המבצעת, ובכלל זה גם על עבודת המוסדות התכנוניים. האזור שאותו בחנו הוא לב המטרופולין של חיפה, הוא ממוקם בתווך בין עיר הכרמל, חיפה עיר הכרמל, לבין ערי הקריות. ההחלטות שמתקבלות היום באזור הזה עלולות לסכל את האפשרות של התפתחותה של רקמה מטרופולינית רציפה. סוגיית התפתחותו האורבנית של מטרופולין חיפה חייבת לעמוד בפני מקבלי ההחלטות בבואם לקבל החלטות תכנוניות ביחס לעתידו של האזור. אנחנו מוטרדים מכך שרצף ההחלטות המתקבלות עתה עלול ליצור רצועת הפרדה תעשייתית בלב המטרופולין הזה. רצועה שתפריד בין עיר הכרמל לבין ערי הקריות באיזשהו סוג של רצף שמתחיל מנמל המפרץ ועורף הנמל וימשך אל מתחם התעשיות הפטרוכימיות ואל ריכוז התעשיות והחומרים המסוכנים המתוכנן במתחם קרקעות הצפון, שבו על פי התוכניות ירוכזו בין היתר מכלי דלק ויוחסן גפ"ם. בפני הוועדה נפרסה קשת רחבה של בעיות וסוגיות הנוגעות למפגעים סביבתיים ואחרים באזור מפרץ חיפה. הוועדה לא יכולה הייתה ולא התיימרה למצות את הדיון במכלול רחב זה של סוגיות. בחרנו אפוא להתמקד בשלושה מוקדים בולטים שהזדקרו לעין ודרושים לדעתנו טיפול מיידי ויסודי. הסוגיה האחת היא חומרים מסוכנים, והסכנות בהם הן בשגרה והן במצבים מיוחדים, כגון תקלות, מצבי מלחמה, רעידות אדמה וכדומה. הסוגיה השנייה, הזיהום השוטף של הסביבה, האוויר, המים והקרקע כתוצאה מפעילות התעשיות והמתקנים השונים. הסוגיה השלישית, ההשלכות הסביבתיות, אני מדגיש, של הקמתו המתוכננת של נמל ימי חדש במפרץ חיפה. במסענו על פני שלושת הצירים המרכזיים האלה זיהינו מספר סוגיות פרטניות העומדות בימים אלה על סדר היום הציבורי ונדונות אף במוסדות התכנון, ומצאנו צורך להתייחס לסוגיות אלה באופן מיוחד. נקודת המוצא של עבודתנו היא הממצאים הקשים של משרד הבריאות בעניין התחלואה סביב המפרץ, כפי שהם באו לידי ביטוי בדוח מרכז המחקר והמידע של הכנסת שנחתם ביום ה-28 ביולי 2014. הדוח נמצא בפניכם. אני אומר נחתם ביום 28 ביולי 2014 מכיוון שהדוח הזה הוכן לאורך תקופה ארוכה והוא עמד בפנינו לאורך כל תקופת עבודתנו. נתונים אלה מראים שיעורי תחלואה גבוהים יותר במחלות סרטן
בנפות, חיפה ועכו ביחס לממוצע התחלואה הארצי. אנחנו מדברים על תחלואה גבוהה יותר של 15 ו-16% בהתאמה בקרב גברים ו-15% ו-11% בהתאמה בקרב נשים. וכן שיעורים גבוהים של תחלואת אסתמה בקרב ילדים במטרופולין חיפה, יותר מפי 2 משיעור התחלואה הממוצע בישראל. הנתונים המפורטים נמצאים בדוח המקיף והבאמת מרשים של מרכז המחקר והמידע של הכנסת. שוב תודה לחוקרת שירי ספקטור בן עמי שריכזה את כל הנתונים האלה והם נמצאים בפניכם. מבחינתנו הקביעה שלנו היא שאי אפשר להתעלם מנתונים אלה ואסור להשלים איתם. הם חייבים להיות במרכז הדיון וההחלטות התכנוניות ביחס לאזור הזה. לתמונת מצב זו צריך להוסיף בדבריו של מנכ"ל המשרד להגנת הסביבה במכתבו אלינו מיום 22 באפריל 2014, שתמציתם היא שבאזור מפרץ חיפה קיים ריכוז גבוה של מפעלים בעלי השפעה סביבתית ניכרת, וכן רמה גבוהה ביותר של פליטת מזהמים לסביבה לעומת כל מקום אחר בארץ. לפי המידע שמסר המנכ"ל במכתבו, ניתוח הדיווחים שהוגשו למרשם הפליטות לסביבה, מה שנקרא המפלס, ממחיש את המצב הייחודי של העיר חיפה לעומת ערים אחרות. אני רוצה לצטט 3 נתונים כפי שהם הובאו במכתבו של מנכ"ל המשרד להגנת הסביבה. בעיר חיפה קיים מספר המפעלים המדווחים, זאת אומרת מפעלים גדולים ובעלי השפעה סביבתית ניכרת שהוטלה עליהם חובת דיווח מיוחדת, הגבוה בארץ, 20. כאשר הבאים אחריה רמת חובב 14, אשדוד 12 ונתניה, פתח תקווה ואשקלון 6 בכל אחת מהם. פליטת חומרים אורגניים נדיפים במפעלי מפרץ חיפה הינה 2,400 טון לשנה, בעוד פליטת חומרים אלה ממפעלי רמת חובב הינה 111 טון לשנה. פליטת המזהמים לנחל הקישון ממפעלי מפרץ חיפה היא 83,000 טון בשנה, מתוכם 78,000 טון מלח, כאשר סך הכל הפליטות לשאר הנחלים בארץ, מצפון הדרום, היא 20,100 טון בשנה בלבד. פליטת החומרים המסרטנים לקילומטר מרובע במחוז חיפה גבוהה בסדר גודל משאר המחוזות. רגע, א', אני קראתי את זה, ואני אגיד גם כמה דברים אחר כך בסוף לגבי עבודה המקיפה, אבל משום שאני רוצה גם לשמוע את המסקנות וההמלצות. 100%, אני עובר על הדברים העיקריים. ואני רוצה התייחסות של חברי הכנסת, ובעיקר של ראש העיר, הגיעו לי כאן גם מכתבים מראשי ערים, תכף אני אקריא אותם. חשוב לי שניגע בעניינים כדי שנוכל לקדם את העניין. בהחלט. כל מה שהביא אותך לממצאים, אני קראתי את זה, קיבלתי את ה... אני רוצה רק להציג את זה גם באופן פורמלי בפני הוועדה. אני אעבור על הדברים בצורה יותר מתומצתת. פליטת החומרים המסרטנים לקילומטר מרובע במחוז חיפה גבוהה בסדר גודל משאר המחוזות. אנחנו מדברים על 30.4 קילוגרם לקילומטר מרובע במחוז חיפה, לעומת 1.7 עד 5.3 קילוגרם לקילומטר מרובע בשאר המחוזות. אנחנו ברמה של מדיניות ציבורית צריכים לקרוא את שני הנתונים האלה ביחד. נתוני התחלואה הקשים יחד עם נתוני הפליטות התעשייתיות המסוכנות במפרץ חיפה. זה מבחינתנו צריך להיות הבסיס לקביעת המדיניות התכנונית סביבתית באזור המפרץ. אני רוצה פה להדגיש שצירוף הנתונים הזה כשלעצמו לא די בו כדי לגבש קשר סיבתי משפטי בין הרמות הגבוהות של פליטת חומרים מזהמים שונים מהתעשייה לבין שיעורי התחלואה. אולם השאלה שעומדת בפנינו איננה שאלת הקשר המשפטי במובן הסיבתי, כי סיבתיות משפטית, כפי שהמשפטנים בינינו יודעים, מביטה אחורה ומבקשת לקבוע אחריות. אנחנו מתעניינים בשאלה שונה לחלוטין, שהיא סוגיית ההחלטות התכנוניות שצריך לקבל במבט לעתיד. וזאת כמובן על יסוד עקרון הזהירות המודעת. נתוני התחלואה מחייבים אותנו לקבל החלטות ברמה של מדיניות ציבורית, ולא צריך פה להמציא גישה חדשה, מכיוון שהגישה כבר קיימת ומעוגנת עמוק בחשיבה התכנונית סביבתית. היא מוכרת כגישת הזהירות המונעת, ובמרכזה התפיסה שכאשר נוצר חשש אמיתי לסכנות בריאותיות, קמה בצידו החובה הציבורית לעשות את הדרוש כדי למנוע את היווצרותן. עיקרון הזהירות המונעת איננו רק מדריך לקבלת החלטות במישור הציבורי, אלא שהמחוקק, גם המחוקק וגם בתי המשפט, כבר קבעו לא אחת שיש לאמץ את העיקרון הזה כעיקרון בעל תוקף משפטי המדריך את מקבלי ההחלטות וניצב בבסיס החלטותיהם. אנחנו פה מביאים סקירה של חוקים ואיך עיקרון הזהירות המונעת כבר היום מוכר, קיים, מחייב במשפט הישראלי. אני לא אעבור על הדברים נמצאים בתוך הדוח שלנו המלא.
אנחנו ערים לכך שתחלואה בסרטן מתפתחת לאורך שנים. אכן, ייתכן שממצאי התחלואה הקשים קשורים לרמת הזיהום הסביבתי שהתקיימה בעבר, ולאו דווקא לרמת הזיהום כיום. זו בהחלט הנחה אפשרית, אבל אין לנו הוכחה לכך, ואיננו רשאים במצב כזה לקבל החלטות העלולות להגביר את הסיכון לבריאותם ולחייהם של בני אדם. אשר על כן, ממצאי התחלואה החריגים באזור מפרץ חיפה חייבים להיות קו מנחה עיקרי להחלטות התכנוניות המתקבלות ביחס לאזור הזה. ואנחנו כמובן מדברים על החלטות מנהליות או תכנוניות הצופות פני עתיד. אנחנו אומרים שלצורך ההחלטות האלה, מתוך העיקרון הזה, אין להסתפק בערכי הסביבה כפי שהם מוגדרים מכוח חוק אוויר נקי, מכיוון שבדיוק לשם כך קבע המחוקק בחוק אוויר נקי את ערכי היעד. הערכים אליהם אנחנו שואפים להגיע כדי להבטיח בצורה אופטימלית את הבריאות ואת החיים. השאיפה שמובעת בערכי היעד איננה הכרזה ריקה של המחוקק. גם אם אין לערכי היעד משמעות מחייבת בהווה, אסור לנו לרוקן אותה מתוכן כאשר אנחנו צופים פני עתיד. רק התחשבות מרבית בקבוע בערכי היעד בקבלות החלטות תכנוניות ומנהליות הצופות פני עתיד תיתן לקטגוריה הזו את המשקל הראוי לקביעתם שנעשתה בחקיקה ראשית. כמו שאמר בזמנו בית המשפט, המחוקק איננו משחית את מילותיו לריק. אנחנו מפנים פה להרבה מאוד הוראות מחוקים שונים שבהם אנחנו מראים שיש חובה לשקול את ערכי היעד בקבלת ההחלטות שמתקבלות, ואנחנו קובעים שהמבחן מבחינתנו הוא ההשתכנעות שאכן ננקטות בדחיפות הפעולות הנדרשות כדי להפחית את שיעורי התחלואה החריגים באזור נשוא דיוננו. המסקנה שלנו מהקטע הזה היא שעל מוסדות התכנון לשקול בכובד ראש את המצב הנוכחי ואת הצורך לנקוט בפעולות אקטיביות להפחתת המפגעים הקיימים ואת המדיניות המבקשת לצמצם את המפגעים ולא להעמיס על האזור מפגעים נוספים בהתבסס על עיקרון הזהירות המונעת. לדעתנו מן הראוי לבחון את התוכניות המוצעות באזור זה בראייה כוללת ולא במקטעים בלתי קשורים זה לזה. יש לשאוף לצמצם במסגרת התוכניות האלה את המפגעים בכלל ואת זיהום האוויר בפרט. מכאן אנחנו עוברים לסוגיה השנייה הנכבדה שבה עסקנו לעומק, והיא סוגיית החומרים המסוכנים. אנחנו מדברים על כך שבמפרץ יש שורה ארוכה של מפעלים שמרכזים בתוכם כמות ניכרת של חומרים מסוכנים במגוון רחב. אנחנו סוקרים בהרחבה את השנתיים האחרונות או 3 שנים האחרונות מ-2011 עד 2013 שורה של אירועים רבים של חומרים מסוכנים במפעלים במפרץ חיפה. אני לא אעבור פה על רשימת הדוגמאות, אנחנו סוקרים את רשימת חבר הכנסת אמיר פרץ, ב-26/6/2014 במהלך תקופת העבודה שלנו, את מנכ"ל משרדו להקים צוות בדיקה לאירועים שהתרחשו לאחרונה. השר הורה להגביר את האכיפה והפיקוח, וכי הצוות שיוקם יכין תוכנית להרחבת פעולת הפיקוח והאכיפה ולהגברת השקיפות מול התושבים. הצוות הונחה להגיש את מסקנותיו והמלצותיו לשר בתוך 60 יום. אנחנו מברכים על הקמת הצוות. מתי הצוות הוקם? ב-26 ליוני. 26 ליוני, ותוך כמה זמן הוא צריך? תוך חודשיים. חודשיים. כן, אנחנו מברכים, אנחנו לא יודעים עדיין מה המלצותיו, אנחנו מברכים על ההמלצות שלו, ואנחנו קוראים לו לקבל את ההחלטות המתחייבות, כדי להפסיק את השגרה הזו של תקריות מסוכנות באזור המפרץ. ברמה הלאומית, אנחנו אומרים שנדרשת בחינה כוללת של המצב שבו מרוכזים מפעלים וחומרים מסוכנים באזור כל כך מאוכלס. זו שאלה של מדיניות שחייבת להיבחן במלוא הרצינות נוכח הסיכונים הקיימים באזור זה, הן ברמה הבטיחותית והן ברמה הביטחונית, ואני חושב על הרמה הביטחונית לא צריך להכביר מילים בימים אלה. יש לשקול בכובד ראש לאיזה תעשיות וחומרים מסוכנים מדינת ישראל באמת זקוקה, ואילו תעשיות וחומרים מסוכנים אינם נדרשים אצלנו בהיקפים הגדולים והגדלים הקיימים. לאחר שהסוגיה הזאת תיבחן ברמה הלאומית, צריך יהיה לבחון את מיקומן של התעשיות והחומרים המסוכנים שהם אכן חיוניים למשק הישראלי בתחומי מדינת ישראל, לפי רמת הקרבה שלהם
ריכוזי אוכלוסייה ולאזורי סיכון. בוודאי שריבוי האירועים המסוכנים והסכנה שבהם לאוכלוסייה של מאות אלפי בני אדם מחייבים להדק את האכיפה ולהחמיר את הענישה על עבריינים סביבתיים באזורי התעשייה המדוברת כדי להבטיח את קיום החוק, להרתיע אחרים מפני הפרתו וכדי להגן כראוי על הציבור. מכאן אנחנו עוברים לתוכניות הקונקרטיות, והראשונה שבהן היא תוכנית בז"ן שאושרה לאחרונה על ידי הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה. היא עוררה ויכוח מאוד קשה, היא הייתה אחת העילות להקמתה של הוועדה. כאשר אנחנו ביקרנו במפרץ, הסתבר לנו שהוועדה המחוזית בינתיים כבר קיבלה החלטה בנושא, וההחלטה גם הוצגה בפנינו ואחר כך הועברה אלינו בכתב. אני רק אומר בקצרה מה החליטה הוועדה המחוזית. היא החליטה לקבל את מרבית המלצות החוקרת שמונתה על ידיה, לבחון את ההתנגדויות הרבות שהוגשו, ולאשר את התוכנית בכפוף לכמה תנאים שהעיקריים בהם: היתרי בנייה יינתנו רק בתנאי שאין בהם כדי לגרום לעלייה בקצב פליטת המזהמים בהשוואה למצב הקיים. במועד אישור כל היתר בנייה יעמדו המפעלים במתחם בכל הדרישות הסטטוטוריות שנקבעו על ידי המשרד להגנת הסביבה. וכן, התוכנית הזאת זה מסגרת... זה יפה, דרך אגב, לא. מראה שגם ועדות התכנון ובינת שוורץ והחברים שנמצאים פה בכל הדיונים מבינים שהם צריכים להתייחס לאמירות. כן, כן, בהחלט, את צודקת גברתי. וכן, זה קרדיט שמגיע ליוסף מישלה. אז אני אומרת, יפה, הוא היה פה גם השבוע בדיון על נושא אחר, טופס 4 למגזר הדרוזי, אבל בינת שוורץ, הם שותפים פה, הם שומעים את אמירותינו, כולל פעם ראשונה. ועדת הפנים והגנת הסביבה הלכה כעותרת ציבורית לבג"ץ על החלטה של בינת שוורץ. זאת אומרת, הם מבינים שהם לא יכולים להתעלם מהנושאים הסביבתיים שקשורים כמובן לבריאותם של אזרחי המדינה. כן, ועוד תנאי אחד שקבע... זה בתמ"א 30. זה לא בתמ"א 30. זה מחוץ לתמ"א 30. מחוץ לתמ"א 30. יש שם בלגן תכנוני חבל על הזמן. לא, צריך להסביר. 50 שנה זה היה שטח טריטוריאלי. זה רק לפני 5 שנים זה עבר להיות טריטוריה של הקריות ושלנו. ואז התחלנו להסדיר את הדברים שם. לא היה לנו כניסה שם, כולל מכבי אש. יונה, אני נותנת לו לדבר בדיוק עוד רבע שעה. אחרת לא יהיו התייחסויות, ואתה יודע, אדום יכול למלא יום שלם של דיבורים. בלי להפסיק, מזדהה שהוא בן אדם, הוא צריך מדי פעם גם לשתות. אז כדי שניתן גם לאחרים להתייחס. כי אצלם הקדנציות מוגבלות. דרך אגב, זה עוזר לנו מאוד. תודה, גברתי. באופוזיציה. כן, אתם לא צריכים עזרה, ש"ס. עוד תנאי אחד שהוועדה קובעת זה שתנאי למתן כל היתר למתקן חדש יהיה פרסום דבר הבקשה להיתר, כך שכל אדם רואה את עצמו נפגע מהבקשה יהיה רשאי להגיש השגה מנומקת לוועדה המקומית המשותפת. עכשיו אני רק רוצה לומר שיש הרבה ביקורת מכל הצדדים על החלטות ועדת התכנון. אני רוצה לומר שוב, הוועדה של הכנסת איננה ערכאת ערעור על החלטות של מוסדות תכנון. יחד עם זאת, ברמה העקרונית, אנחנו אומרים, כמו שהסברתי בתמצית, הדברים מפורטים יותר בכתב, שאנחנו לא היינו מסתפקים רק במניעה של עלייה בקצב פליטת המזהמים בהשוואה למצב הקיים, כי נתוני התחלואה הם בלתי אפשריים. בהתחשב בנתונים האלה, אנחנו היינו סבורים שהמדיניות הראויה היא חתירה להפחתה בפועל של הזיהומים. בימים האלה נודע לנו שחברת בז"ן בחרה לערור מטעמיה היא על החלטת הוועדה המחוזית, ונוכח הערר הזה תגיע הסוגיה כולה למועצה הארצית לתכנון ובנייה, ואנחנו מניחים שבעת הערעור, הדיון בערר, תובא בפני המועצה הארצית גם עמדתנו, גם עמדתה של ועדת המשנה. סוגיה נוספת היא סוגיית קרקעות הצפון. כאן אנחנו מדברים על ההחלטה לרכז תעשיות וריכוזים של חומרים מסוכנים, בין השאר חוות דלק, בקרקעות הצפון, כאשר המטרה היא לפנות אותם ממקומות אחרים סמוכים לריכוזי אוכלוסייה באזור מפרץ חיפה. יש טעם רב בפינוי מתקנים וחומרים מסוכנים מריכוזי אוכלוסייה. מצד שני, ההחלטה לרכז חומרים ומתקנים מסוכנים באזור אחר של קרקעות הצפון יוצרת רמת סיכון מאוד גבוהה, הן בהיבטים השוטפים והן בהיבטים של מצבים מיוחדים או תקלות או תאונות בעתיד. בהקשר זה, הקטע הזה מודגש, אני לא אכנס פה לפירוט, בהקשר זה צריך להביא בחשבון את לקחי העימותים הצבאיים בשנים האחרונות, וגם את מסקנות ועדת שפיר לבחינת סוגיית החומרים המסוכנים במפרץ חיפה.
אי אפשר להתעלם מהעובדה שההחלטה על הקמת המתחם החדש בקרקעות הצפון, בכפוף לסוג התעשייה ואיכות המתקנים שיוצבו בו, עלולה להגביר ולהחמיר גם את רמת הזיהום הכללי באזור המפרץ. הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה אישרה את תוכנית קרקעות הצפון במאי 2014. גם כאן היא החליטה לקבל חלק מההתנגדויות, לאשר בכפוף לתנאים. אחד התנאים הוא שאיכות האוויר בסביבת החווה לא תחרוג מערכי הסביבה בצמוד ומחוץ לגדר המתקן ומערכי היעד בשכונות המגורים הסמוכות לחווה. אנחנו מצרפים את קולנו לקביעה זו, וגם לקביעת הוועדה שהשימושים המותרים במתחם קרקעות הצפון יוגבלו, ובין היתר יימנע אחסון קונדנסנטים בתחומי המתחם. אנחנו תומכים בעמדתו של המשרד להגנת הסביבה, כפי שנמסרה לנו. לפיה מתחם קרקעות הצפון לא יהיה מיועד לפיתוח של התעשייה הפטרוכימית ולא יהווה למעשה הרחבה של מתחם בזן הצמוד לו. אני רוצה לציין בהקשר הזה שתושבים וארגוני סביבה הגישו ערר על ההחלטה של הוועדה המחוזית בטענה שהוועדה לא נתנה מענה לכלל ההתנגדויות, ביניהן כאלה הקשורות לסוגיות בטיחותיות וביטחוניות של ריכוז חומרים מסוכנים במתחם זה. לדעתנו, טענות אלה הינן כבדות משקל והן צריכות להישקל לעומק בידי מוסדות התכנון. במהלך תקופת עבודתנו פורסם בתקשורת תחקיר קשה בנושא זיהומי הקרקע במתחם חוות הדלק המיועד לעבור לקרקעות הצפון. לפי התחקיר, אני לא אפרט כאן, הדברים נמצאים בכתב. התחקיר מצביע על חולשה של האכיפה הסביבתית במתחם. יש דברים פליליים. אפילו דברים פליליים. אנחנו בעד... אחרי המלחמה אני מגיש תלונה במשטרה. אני מאוד מברך על כך, ואני בטוח שגם חבריי לוועדת המשנה יברכו על כך, ואני אומר... חברים, אני מבקשת שקט. תודה. אני מברך על כך, אני רק אומר... יונה, אתה היחידי שיכול לדבר אחרי דוב חנין. בהקשר הזה, אני רק אומר שהפתרון לא יכול להיות העברה של הזיהום מאתר אחד לאתר אחר. זה לא פתרון. צריך לטפל במה שקרה במתחם הקודם, אבל צריך להדק את האכיפה ולהחמיר את הענישה עם עבריינים סביבתיים בכל האזורים האלה. אני פה מדלג על כל הסוגיות של הפירוט, הן נמצאות בכתב. אני רוצה להגיד כמה מילים על שאלת הניטור. אנחנו נתקלנו בבעיית נתונים בנושא היקפי הזיהום ממפרץ חיפה. אני לא אפרט איפה בעיית הנתונים נמצאת. חסר לנו למשל סיכום כולל של נתוני הניטור הרציף שמתבצע בארובות המפעלים. זה לא רק פוגע בעבודתנו, זה פוגע גם ביכולת של המשרד להגנת הסביבה ושל רשויות נוספות לבצע אכיפה אפקטיבית של החקיקה הסביבתית הרלוונטית. שמענו טענות מארגוני הסביבה השונים על מחסור בתחנות ניטור, על כך שריכוזים של חומרים מסוימים מאוד חשובים לא מנוטר. אנחנו קיבלנו את עמדת איגוד ערים חיפה, שלפיה אין כרגע מחסור בתחנות ניטור רציף ברחבי חיפה והסביבה, אבל גם האיגוד סבור שיש צורך בתוספת תקציבים של כמיליון שקלים בשנה על מנת לנטר כ8 חומרים נוספים, אשר ייתכן וריכוזם עולה על הרצוי ועל המותר על פי החוק. אני לא אפרט פה, אני רוצה רק להזכיר את הסוגיה של דיגומי הפתע. בשנת 2013 לא בוצעו כלל דגימות פתע במפרץ חיפה בשל היעדר תקציב. זה דבר לא מתקבל על הדעת. אנחנו סבורים שהמשרד להגנת הסביבה צריך לקבל את התקציבים המתאימים, את התקציבים המתאימים והנוספים על מנת להקצות משאבים נוספים כדי לוודא שיש אכן בדיקות פתע במפעלים. המחסור בתקני פיקוח ובתקציב לניטור ואכיפה נהפך ליותר מדאיג בהתחשב בהרחבה הצפויה בפעילותם של גורמים בעלי פוטנציאל זיהום גבוה במפרץ חיפה, הרחבת מתחם בזן, קרקעות הצפון, הקמת נמל נוסף וכדומה. אנחנו אומרים שאת כל התקנים האלה חייבים לאייש מיידית. אני עובר מכאן לכמה מילים בהיבטים הסביבתיים של סוגיית הנמל. אני רוצה להדגיש בתחילת האמירה שלי ששאלת הצורך של מדינת ישראל בהקמת נמל נוסף באזור מפרץ חיפה חורגת מתחום המנדט של ועדת המשנה, ולכן אנחנו לא עסקנו בה. הועלו בפנינו טענות על כך שהנמל מיותר ואין בו צורך.
אבל לא הייתה לנו הסמכות וגם לא האפשרות לבחון את הטענות האלה לעומקן. אני יודע שיש עבודה בוועדת הכלכלה, נעשית היום. לא הייתה לכם סמכות. נכון, אז אנחנו לכן לא עסקנו בכך. יחד עם זה, כשאמרו לנו במהלך הסיור בנמל, שהקדשנו אותו להיבטים הסביבתיים, אני פה מצטט אמירה שנאמרה לנו, שיש צורך להקים נמל פרטי חדש כדי לעקוף את ועד העובדים בנמל חיפה הנוכחי, אנחנו מחינו על האמירה הזו בחריפות, כי ויכוחים עם ועד העובדים ואפילו רצון של מישהו להפחית בתנאי שכר העבודה לא יכולים להיות כשלעצמם הצדקה להקמתו של נמל נוסף. במיוחד כשנאמר שהנמל הזה לא בא לפגוע או לחסל את הנמל הקיים, אלא רק להתחרות איתו. אז לא הצלחנו כל כך להבין איך אפשר להתחרות בנמל הקיים, כאשר בנמל החדש יהיו תנאי עבודה מופחתים לעובדים, עובדי קבלן, עובדים אני לא יודע איפה, ובנמל החדש יהיו גם מתקנים יותר חדשים ויותר משוכללים, ועדיין הנמל הנוכחי יישאר. כל השאלות האלה, אני אומר אותן כאמירת אגב, הם לא הנושא, הם לא גם במסגרת הסמכות של העבודה שלנו. לכן אנחנו לא יודעים, אם לצורך הדיון שלנו, אנחנו לא יודעים אם למדינת ישראל דרושה כרגע הקמה של נמל נוסף במפרץ חיפה. אבל גם אם נצא מתוך הנחה שצריך להגדיל בצורה ניכרת את היכולת הנמלית של ישראל, אז מבחינתנו זו הנחה, כי כאמור אנחנו לא הוסמכנו לבחון את השאלה הזו, אנחנו צריכים לבחון את התוכניות המוצעות בהיבטים התכנוניים והסביבתיים, ולבחון את השאלה האם אפשר לתת את היכולות הנמליות הנוספות שרוצים ליצור למדינת ישראל במסגרת של חלופה פחות מזיקה מהבחינה הסביבתית והתכנונית מהחלופה המוצעת כרגע. אני לא אכנס לפירוט, הפירוט נמצא במסמך שנמצא בפניכם בכתב וגם במסמך של הממ"מ בהקשר הזה. אנחנו לפחות ראינו חלופה אחת שעל פני הדברים נראית כמספקת מבחינת יצירת היכולות הנמליות. אנחנו מציינים שרשות הנמלים חולקת על החלופה הזו וטוענת שהיא לא מספקת. בחנו את העמדה של רשות הנמלים בהיבטים התכנוניים והסביבתיים ולא השתכנענו שהשאלות שרשות הנמלים מעלה לא מקבלות מענה במסגרת אותה תוכנית חלופית שקיימת. לכן אנחנו ברמה התכנונית סביבתית וגם בהנחה שמדינת ישראל רוצה נמל נוסף. הייתה לי בנושא הזה פגישה מאוד מאוד ממושכת, מקיפה ומעמיקה עם ראש עיריית חיפה ועם הצוות שלו שהסבירו לי ושכנעו אותי שעמדתם לפחות היא שחייבת להיות יכולת נמלית הרבה יותר גדולה בחיפה. אני כאמור לא הוסמכתי לבחון את השאלה הזאת, אנחנו לא הוסמכנו לבחון את השאלה הזאת, אבל אני אומר לכולכם, לפחות על פני הדברים קיבלנו חלופה שמאפשרת לעשות את אותו דבר בהרבה פחות נזקים, אגב גם בהרבה פחות כסף. אנחנו רק מבקשים שהדבר הזה ייבחן לעומקו. מבחינת הצד הסביבתי, הקמה של נמל נוסף במפרץ חיפה יש לו השפעות סביבתיות מאוד ניכרות, משני סוגים. סוג אחד של השלכות סביבתיות קשור להקמת הנמל, וסוג שני של השלכות סביבתיות קשור לתפעול השוטף של הנמל. אז ההשלכות הסביבתיות של הקמת הנמל נבחנו בתזכיר השפעה על הסביבה שנערך בהתאם להנחיות המשרד להגנת הסביבה. והתזכיר הזה בחן בין היתר את הסוגיות הבאות: שינוי משטר הגלים, שינוי תבניות זרמי הים, שינוי המשטר הסדימנטולוגי, שינוי צורת קו החוף, פוטנציאל הפגיעה בחי ובצומח הימי במפרץ, פוטנציאל הפגיעה באיכות נחל הקישון, שינויים באיכות המים, בריחת הצות, השפעה על יונקים ימיים, השפעות רעש והשפעות נופיות. יש את הסוגיה העצומה של קריאת החול, אני לא נכנס לפירוט הזה, הדברים נמצאים בכתב. כל הדברים האלה נזכרו בתזכיר השפעה על הסביבה שנערך בהתאם להנחיות המשרד להגנת הסביבה. אבל בזמן שההשלכות הסביבתיות של הקמת הנמל נבחנו בתזכיר, לא נעשתה בחינה כלשהי של השפעות הנמל, הפעלת הנמל. זאת אומרת, התפעול השוטף של הנמל, על הסביבה היבשתית, על איכות האוויר, על החשיפה לחומרים מסוכנים, על זרימת תשטיפים לים וכדומה. זה קרה בגלל, שוב, בעיה תכנונית שאנחנו לא מסוגלים להסביר אותה אפילו לעצמנו, שהתוכניות להקמת הצד הימי של הנמל, מה שנקרא המבנים של הימיים של הנמל, הופרדו מהתוכניות של המבנים ושימושי הנמל. איך אפשר לתכנן משהו בוא נעבור על הנושא של הוועדה, על הנמל נרחיב, גם יש מה להגיד על הנמל, הייתי שם, ביקרתי שם. מצוין. אני באופן עקרוני מסכימה עם אמירותיך, אבל צריך לבחון את זה בצורה הרבה יותר. אז אני רק נעבור על ההמלצות של הסוגיות של המפרץ. אני רק אומר על זה עוד 3 משפטים ברשותך.
אנחנו חושבים שצריך לראות את הדברים תמיד בראייה כוללת. אי אפשר לראות רק חצי מהדברים ולהגיד את החצי הזה נשאיר לעתיד. אם יקימו נמל הוא יעבוד, אז כדאי שנבין מה יקרה כשהוא יעבוד. אנחנו גם לא מקבלים מצב שבו בנושא התנאים הסביבתיים במכרז הנמל, לא המשרד להגנת הסביבה הוא הגורם המייעץ. אנחנו חושבים שזה דבר שהוא לא סביר, לא מתקבל על הדעת. המשרד להגנת הסביבה הוא הגורם המקצועי, המייעץ הרשמי של מדינת ישראל בכל סוגיה. גם אם מישהו מקבל את המלצותיו וגם אם מישהו לא מקבל את המלצותיו. לכן הוא צריך להיות הגורם המקצועי הרלוונטי והמייעץ בתחום הזה. התמונה הכללית שעוסקת בנושא של ההיבטים הסביבתיים של הקמת נמל המפרץ מובילה אותנו למסקנה שלא נעשתה כאן בחינה מספקת של החלופות, עם משמעויות סביבתיות כל כך גדולות של ההחלטה הזו. נקודה אחרונה לפני ההמלצות, רשות נחל הקישון נמצאת איתנו גם שרון, שאני מברך אותה על העבודה היפה. ביקור שם של הוועדה, התרשמנו. בהחלט, התרשמנו, ואני רוצה לומר שהפארק הזה שנעשית בו עבודה, באמת עבודת קודש, גברתי יושבת הראש, מיועד להיות הריאה הירוקה המרכזית של המפרץ. ועל מנת שהפארק הזה יהיה משמעותי ויחבר באמת בין חלקי המטרופולין השונים, חייבים לפחות לשמר את גודלו כך שלא יפחת מ-586 דונם. 6,000. אתה הולך יותר רחוק ממני, אני מברך. לא, 100%. לא פתחנו את זה לדיון. תודה. לא פתחנו את זה לדיון. אנחנו קוראים לכל הרשויות לקדם בנחישות את הקמת הפארק בגודלו המיועד. וככל שבאמת יוקם נמל נוסף או יורחב הנמל הקיים, אנחנו קוראים לכך שההכנסות או חלק מההכנסות העצומות הכלכליות שיגיעו מהנמל החדש יממנו את פרויקט הפארק הזה שהוא מבורך ויפה. הסיכום של ההמלצות שלנו, אני מתנצל בפניכם, לא קראתי כמובן את כל המסמך, הוא מאוד מפורט, הוא נמצא באינטרנט, אתם מוזמנים לעיין בו. הסיכום של ההמלצות שלנו היא קודם כל שכל ההתייחסות חייבת להיות כוללת, לשלב את כל הממדים, את כל הסוגיות. אנחנו מדברים על אותו אזור, אי אפשר שכל גורם יתכנן לעצמו תוכנית נפרדת, ושכל התוכניות האלה אפילו לא ידברו אחת עם השנייה. זו חולשה בלתי נסבלת בעבודת מערכות התכנון. כל הסוגיות האלה גם מצטברות, יש להם השפעה כוללת, יש להם משמעות לגבי התושבים במפרץ. אנחנו מוטרדים מכך שהרצף המצטבר של ההחלטות שמתקבלות עתה עלול ליצור רצועת הפרדה תעשייתית בלב מטרופולין המפרץ. אנחנו מתייחסים במלוא הרצינות וכובד הראש לנתוני התחלואה הקשים, הבלתי נסבלים, שהם נתונים רשמיים שמדינת ישראל עומדת מאחוריהם. אנחנו לא מדברים פה כרגע על איזה שהם נתוני NGOs כאלה או אחרים. מדינת ישראל בנתונים רשמיים אומרת, אנשים במפרץ חיפה חולים הרבה יותר בסרטן, אגב גם באסתמה, וזה מצב שאי אפשר לחיות איתו, אי אפשר להשלים איתו, ואי אפשר לעבור עליו לסדר היום. ולכן, כשאנחנו מחברים את נתוני התחלואה הקשים עם הנתונים הרשמיים שהמשרד להגנת הסביבה מציג לנו ביחס לרמת הפליטות התעשייתיות המסוכנות באזור מפרץ חיפה, אנחנו קובעים שחייבת פה להינקט פעולה נחרצת על בסיס עיקרון הזהירות המונעת. העיקרון הזה חייב להנחות גם את הרשות המבצעת בכל גורמיה, גם את מוסדות התכנון, בפרט אלה שעוסקים בעיצוב המרחב הציבורי לעתיד, והם חייבים לתת לעיקרון הזה משקל ראוי במסגרת החלטותיהם. מבחינתנו, הצירוף הזה של ממצאי התחלואה החריגים באזור מפרץ חיפה ועומס הזיהום הקיים באזור המפרץ, חייבים להיות הקו המנחה העיקרי להחלטות התכנוניות המתקבלות ביחס לאזור הזה. אנחנו אומרים גם שאי אפשר להמשיך ולהשלים ממצב שבו אירועי חומרים מסוכנים הם שגרה באזור מפרץ חיפה. ריבוי האירועים מחייב הגברה של פעולות הפיקוח והאכיפה בתחום זה. אנחנו מברכים על הקמתו של הצוות שהקים השר להגנת הסביבה, אנחנו קוראים לו לפעול בצורה נמרצת ונחרצת. כל הדברים האלה אינם חלופה לאותה בחינה כוללת ברמה הלאומית של המצב שבו מפעלים וחומרים מסוכנים מרוכזים באזור כל כך מאוכלס. זו שאלה של מדיניות שחייבת להיבחן במלוא הרצינות, נוכח הסיכונים הקיימים באזור הזה, הן ברמה הביטחונית והן ברמה הבטיחותית. יש לשקול בכובד ראש לאילו תעשיות וחומרים מסוכנים מדינת ישראל באמת זקוקה,
ואילו תעשיות וחומרים מסוכנים אינם נדרשים אצלנו בהיקפים גדלים וגדולים. לאחר שהסוגיה הזו תיבחן לעומקה ברמה הלאומית, צריך יהיה לבחון את שאלת מיקומן של התעשיות והחומרים המסוכנים שהם אכן חיוניים למשק הישראלי בתחומי מדינת ישראל, לפי רמת הקרבה לריכוזי אוכלוסין ואזורי סיכון. אנחנו פירטנו את ההמלצות שלנו גם לגבי מתחם בזן, כאשר אנחנו אומרים שהמדיניות הראויה היא חתירה להפחתה של הזיהום, לא שמירה של הזיהום ברמה הנוכחית, אלא הפחתה של הזיהום. למתחם קרקעות הצפון, אנחנו מבינים את הפינוי ותומכים בפינוי מריכוזי אוכלוסייה קיימים, תומכים לחלוטין בזה. אנחנו מאוד מודאגים מריכוז מאוד גדול של חומרים מסוכנים במתחם אחד, גם ברמה הביטחונית, גם ברמה הבטיחותית. נושא הנמל, אנחנו ממליצים על בחינה תכנונית מעמיקה נוספת של סוגיית הקמת הנמל, תוך התמקדות בשכלול והוספת יכולות ורציפים במסגרת הנמל הנוכחי במקום הקמתו של נמל נוסף, בהנחה שבאמת צריך את היכולות הנמליות הנוספות, שזו מבחינתנו הייתה הנחת עבודה. אנחנו קוראים כמובן למעורבות ולעירוב... עצמה? 2 דקות. דילגתי על כל כך הרבה דברים. הייתי במתח, אני חייב לתת פה, יש פה רשימת דוברים גדולה מאוד. נכון, אני ממש מסיים. אנחנו קוראים לעירובו של המשרד להגנת הסביבה בקביעת תנאים סביבתיים מחמירים בכל הנוגע להפעלת הנמל, כדי להבטיח שאיכות הסביבה ואיכות האוויר לא יורעו בצורה ניכרת כתוצאה מהקמת הנמל. אנחנו התייחסנו לפארק הקישון, להרחבתו, מברכים עליו, הוא מאוד מאוד חיוני. הוא לא צריך להיות השארית שנותרת אחרי שכל ההחלטות התכנוניות השונות והסותרות מופעלות, אלא זה צריך להיות דווקא נקודת מוצא. שאנחנו רוצים להתחיל מפארק הקישון, אנחנו רוצים להתחיל מקיומו, אנחנו רוצים להתחיל מהתפתחותו, מהגדלתו, מהרחבתו, ולא להפך. דיברנו על בעיית הנתונים, מה צריך לעשות בבעיית הנתונים הזו. אנחנו קוראים לתת את התקציבים הדרושים למשרד להגנת הסביבה, לאיגוד הערים, כדי שבאמת הם יוכלו לבצע ניטור לפי הצרכים שהם בעצמם רואים. בדיקות פתע במפעלים, התייחסנו, ואיוש של התקנים הנוספים הנדרשים במהירות מרבית. אדוני היושב ראש, אני רוצה להביע תודה לכל האנשים הרבים שהשקיעו ימים כלילות בעבודת ועדת המשנה. כל החומרים שלנו, של ההחלטות שלנו, יהיו באתר האינטרנט. אני מבקש לתת גם לחוקרת שליוותה אותנו להגיד כמה מילים, אם היא תרצה בכך. המחקר של מרכז המחקר והמידע של הכנסת הוא אחד המחקרים החשובים ביותר. אני רוצה לומר לכם, כמי שמלווה את מרכז המחקר הרבה שנים ואוהב את המחקרים שלהם בדרך כלל, הפעם נעשתה פה עבודה באמת יסודית ומעמיקה במיוחד, והיא באמת תלווה אותנו עוד שנים רבות. ותודה לכל השותפים הרבים. אני מניח שיש גם בוודאי ויכוחים מסביב להמלצות שלנו, אבל אנחנו נמשיך ונעבוד ביחד ונשמע את הוויכוחים. ואני מאחל לחיפה, לראש העיר, לתושבי העיר, לתושבי ערי המפרץ, לכל הפעילים, שחיפה באמת תהיה מטרופולין נפלא ומשגשג. נעשים בחיפה גם דברים נפלאים בתחום הסביבתי. הנה המטרונית למשל, שכדאי להזכיר אותה, שהיא באמת, עם כל הביקורות שקיימות, זה דבר תקדימי של מערכת תחבורה אחרת. יש דברים שאולי אפשר לשפר, ובוודאי העירייה גם תשפר יחד עם התושבים, ותשמע את ההערות שלהם, אבל נעשים בחיפה מאמצים מאוד גדולים כדי שהעיר הזאת תהיה העיר המקסימה, היפה. אתם יודעים, הרצל כותב על חיפה בתור כמעט התגשמות החלום שלו, ומתייחס למפרץ חיפה בתור הריביירה העתידית של המדינה שהוא חולם עליה. אז אולי בעתיד באמת מפרץ חיפה יהיה ריביירה של כולנו. אני מאוד מודה לכולכם על שיתוף הפעולה והעבודה המשותפת. תודה רבה לך, דור. כמובן, אני לא הייתי בכל ההצגה, אבל גם קראתי את הדוח שלך בעיון, וגם את החלק ששמעתי ברהיטות רבה, בלהט רב, כמו שאתה יודע, וגם ביסודיות. אז שיר, אני ברשותך אתן לחבר הכנסת אזולאי לומר מילה, ואז אני אחזור אלייך, ואחרי זה לראש עיריית חיפה, מריון יהב. זה מה שרציתי להגיד. אני קודם כל מצטרף לכל הברכות והתודות. אני חושב שכדאי שמיד אחרי דוב, כדאי לשמוע את ראש עיריית חיפה, ואחר כך נשמע את הדרג המקצועי. זה מאוד חשוב. אוקיי. השיר, ורק תוסיפי אולי לדברים של... אין לי יותר מדי מה להוסיף על הדברים של חבר הכנסת חנין. רציתי להציג פה עוד נתונים, אבל את כל הנתונים אתם יכולים לקרוא במסמך מפאת קוצר זמן.
המסמך פה חולק מסביב לשולחן, אבל מי שלא קיבל הוא יהיה בימים הקרובים באתר מרכז המחקר והמידע של הכנסת וכמובן באתר הוועדה, אז אנחנו מזמינים את כולכם לקרוא ולהגיב ושיהיה בהצלחה. תודה רבה. מריון היה, בבקשה, ראש עיריית חיפה. בוקר טוב. אני רוצה להתחיל במשפט שמגיע לך, חבר הכנסת חנין, ששחר חדש הפציע היום. ואני מאוד מודה לך ולחברת הכנסת מירי רגב על היוזמה הזאת, על הדוח הרציני ועל ההתעמקות בנעשה באזור שלנו, כי אנחנו את העזרה הציבורית בהחלט צריכים, כי בהרבה מאוד דברים שלא נגעת בהם בצורה קונקרטית, אנחנו עוסקים ומוצאים את עצמנו במערכה לבד. אני אתן לך דוגמה, אני כבר 10 שנים נמצא בכל מערכות המשפט שקיימות במדינת ישראל כנגד מפעל האמוניה, אין לי שום עזרה בהקשר הזה, וחבל שהוועדה לא נדחה... שמעתי שהשר לאיכות להגנת הסביבה... רגע, דקה, אתה מכיר אותי הרבה שנים ואני כבר בגיל שאם אתה חותך אותי אני לא זוכר. לא זוכר איפה היית. לא זוכר. לא בשוק. לפני 40 שנה זה היה יותר טוב. זה היה יותר טוב. הנה, אתה רואה מה קרה. אנחנו נמצאים במערכה הזאת לבד, ואני מאוד מצר שאתם לא לקחתם כמה נושאים שנמצאים על הפרק, כי אתם טענתם שכאשר, אני מצטט, כאשר קמה סכנה, יש חובה ציבורית לבצע פעילויות כדי למנוע אותה. ובקטע של פעולה ציבורית למניעה, אנחנו מוצאים את עצמנו לבד ודי קשורים עם הידיים מאחורי הגב, ובמפעל האמוניה זה דוגמה. אני חושד בהם, בכל מי שעוסק בתהליכים של העברת מפעל האמוניה לדרום, שלא יעמדו בלוחות הזמנים. אני חושב שלוחות הזמנים הם ארוכים מדי, אפשר היה לעשות את זה הרבה מזמן. גם עכשיו, באירועים הביטחוניים שהיו, הייתי לבד בלמנוע את האוניות אמוניה להגיע למפרץ חיפה, הייתי לבד במערכה לרדד את המיכל וכו' וכו' וכו'. אותו דבר לגבי תש"ן. אני חושב שהיית צריך להקדיש צוהר מיוחד לחברה הזאת. זו חברה בבעלות מלאה של המדינה. לפני 10 שנים כשנכנסתי לתפקיד, הישיבה הראשונה שאני הייתי נוכח בה הייתה בהקשר להעברת תש"ן לקרקעות הצפון והטמנתם. ו10 שנים הם ממזמזים את העניין, ולדעתי עוד 10 שנים או 15 שנה אנחנו נשב פה, הנכדים שלנו עם חברי כנסת נכדים שלכם, וידברו על אותו דבר. יושבים שם אנשים שלא התביישו, 300,000 טון להטביע בחולות קריית חיים, 300,000 טון, ואני הייתי צריך לגלות את זה. זה לא תפקידי לגלות את זה. ואני אלך ואני אטפל בהם. רק חיכיתי שהקולות למטה בעזה ישתתקו, ויהיה לנו זמן לעשות את הדברים כפי שצריך לעשות. דבר שלישי. לגבי הניטור, אנחנו העיר הכי מנוטרת בעולם, יש לנו 16 תחנות ניטור, והלוואי ותהיה לנו 26 תחנות ניטור, ואני גם מצטרף לדרישה שיהיו עוד אלמנטים שינוטרו. מבחינתנו חשוב מאוד שינוטרו כל האלמנטים שיש אפילו ספק הקטן ביותר שהם אלה שמשפיעים על בריאותנו. בוודאי, זה המלחמה. אנחנו שמנו את המלחמה הזאת בראש סדר עדיפות, ולכן אנחנו יכולים אחרי עשור להצביע על שינויים דרמטיים במדד זיהום אוויר בעיר חיפה. כמובן עדיין לא הגענו לאוטופיה, ונכון אמר חבר הכנסת חנין שהוא לא יודע על איזה נתונים עדיין הם מבוססים זה, ולכן אנחנו נכנסנו עכשיו בהשקעה ענקית לסקר ענק שסוקר את הדברים האלה, ואני מניח שתוך שנה יהיה לנו את תוצאות של שנה, אבל זה ימשך 5 שנים. הסקר הזה יתמשך על פני 5 שנים, אבל תוך שנה יהיה לנו כבר את הנתונים הראשונים. פרוסים... סקר אפידמיולוגי? כן. הוא יוצא לדרך? יוצא לדרך. הסקר יוצא עכשיו לדרך, ואנחנו משתתפים בו, והוא יזכור לא רק את העיר חיפה, הוא יזכור עוד ריכוזי אוכלוסין באותו מצב, ואנחנו נדע בדיוק איפה אנחנו עומדים. חשוב לנו מאוד לדעת היכן אנחנו עומדים, כי אתה צודק. לא צריך לשמור על רמת זיהום קיימת גם אם אנחנו שבעי רצון ממנה, חייבים להוריד אותה. אין על זה חולק בכלל, ואני חותם על כל הניסוחים שלך.
ואני מודה לך, זה לא היה ניסוחים מתלהמים, זה היה ניסוחים שהם מראה מקום לעבודה עתידית. ואני מאוד מודה לך על העניין. אני גם חושד בך שהמקצוע המשותף שלנו זה מה שגרם לך לכתוב עם מזג שיפוטי ראוי לציון. דבר נוסף זה לגבי הנמל. אני רק רוצה לבוא ולומר לחברים כאן, וזאת הזדמנות נהדרת לבוא ולומר לכם. במשך 35 שנה, 40 שנה, ממשלות ישראל לדורותיהן בונים אך ורק את מדינת תל אביב. אנחנו עושים דבר שלא קיים בעולם. אנחנו מבססים את המדינה הקטנה הזאת על מרכז כלכלי אחד. אין לזה שום דוגמה בשום מקום אחר בעולם. זה צפוי להתרסק. מתוך מדד תל אביב 100 החברות הגדולות במשק, 97 יושבות בתל אביב. אצלנו 8 קילומטר מאיתנו מצאו את הגז הטבעי, ההנהלה יושבת בהרצליה פיתוח. אנחנו לגמרי ירדנו מהדעת. עכשיו המדינה באיחור של 66 שנים עשתה משהו כדי לשים פוקוס על הדרום ובאר שבע. היא מעבירה את בסיסי צה"ל לדרום והופכת את באר שבע לבירת הסייבר. פעולה בן-גוריוניסטית יוצאת מגדר הרגיל. היא לא עשתה פעולות משלימות לגליל ולחיפה. הנמל זה הפעולה, אנחנו חייבים את זה, וכבר היום יש עסקים ענקיים שעוזבים את הגליל ואת חיפה ועוברים לאשדוד. פיתוח נמל אשדוד זה פיתוח נמל תל אביב. רואים את המנופים של אשדוד מהטיילת של יפו. זה טירוף מה שקורה כאן. עכשיו, לכן כל התוכניות שאתה בדקת אותן, שנמצאות על השולחן 30 שנה, 30 שנה בודקים אותם כל הגורמים התכנוניים, כולם, בכל הקדנציות שבעולם, לא העירוניות, הממשלתיות, ודחו אותם, ומה שעכשיו עומד על הפרק זה מה שהתקבל. ותאמין לי, אני מלווה ארגונים, אני גם ישבתי בשולחן הזה קדנציה, אני מכיר את הכל, מכל ההיבטים שרק קיימים. לא ראיתי פעולה תכנונית כל כך רצינית כמו חברת נמלי ישראל בראשותו של בריימן עושה לאורך שנים וימים, ואני אומר את זה פה לפרוטוקול. זה פעולה, אנחנו גם מלווים אותה, אנחנו רואים את הדברים האלה, אנחנו מקשים. הנמל ודאי שאסור לו לעורר בעיות סביבתיות. ודאי וודאי, אנחנו חיים שם. אני ראש העיר הראשון שנולד שם בחיפה. זה מאוד מאוד חשוב שאנחנו ניקח את כל האלמנטים הסביבתיים האלה בתכנון. אבל חשוב מאוד שכל הגליל ייצא דרך חיפה ולא דרך אשדוד וינוע על כל הכבישים. לזה יש גם בעיות סביבתיות ענקיות. לא ייתכן שחברת קטר פלסטיק תעזוב את כרמיאל רק בגלל שהיא לא יכולה לייצא דרך נמל חיפה והיא תעבור לאזור אשדוד. לך תראה מה קורה בעיירה הקטנה הזאת באמצע כביש 6 עם כל המבני תעשייה שקמו שם. בשוהם, כולם עזבו את הגליל ואת חיפה. כולם ללא יוצא מן הכלל אחד. כולם יצאו. זה מפעלי אחסנה, איזה זיהום. איזה זיהום. ממש, שטראוס מזהם, שטראוס מזהם. טבע מזהם. זה אזור מזהם. רבותיי. ממש. בקיצור, מה שאני בא ואומר, הנמל, עצם הפעולה שלו, שיוצרת 10,000 מקומות עבודה, 1,000 בתוך הנמל ו9 בחוץ, ומחוללת עוד פעילויות כלכליות עצומות בגליל, שהולך וגובע, היא מאוד חשובה, כשכמובן אני מקבל את הראש פרק שלך, ששום דבר אסור לו ליצור עוד בעיה סביבתית באזור. גברתי, אדוני, תסתלק בקריית חיים. זה שאני לא צועק כמו מירי רגב, זה לא אומר שאני לא יכול להתהפך עליך בשנייה. אדוני, אתה מוכן להירגע? אני דקה אוציא אותך החוצה. אז צא החוצה, בבקשה. כן, מר יהב, אני אגיד את המשפט האחרון. לך אני נותן חסינות בגלל הילדה החמודה שיש לך לברכיים, אז אני מבקש גם להתאפק. אני בשם כל קריאת חיים. אני אתן לך לדבר אחרי זה גם בשם כל קריאת חיים, אבל אני רוצה לתת לראש העירייה לסיים את דבריו. מר יהב, מה האופק? האופק הוא שאני מצפה מהגברת לא ללמד לשסע את הילדה הקטנה. אוקיי. וכמה זמן אתה...
דקה. דקה, בבקשה, לסיכום. לא, דקה של פוליטיקאי זה דקה אחרת. אנחנו, העירייה בראשותי... דב חנין עמד בשתי דקות. העירייה בראשותי היא העירייה הראשונה בהיסטוריה של חיפה שהפכה בהחלטות תכנוניות את מפרץ חיפה למער, למרכז עירוני. אנחנו אלה שסימנו את הפארקים במפרץ חיפה. אנחנו אלה שהתדיינו עם הקיבוצים לאפשר לנו להגדיל את נחל הקישון. 500 דונם זאת רק התחלה. דוב, תקשיב, אתה לא מקשיב. אני מקשיב לך כל הזמן ואפילו רושם. אתה לא רשמת, אתה לא הקשבת, אני יודע מי מקשיב ומי לא. 500 דונם זאת התחלה, אנחנו מכוונים על 6,000 דונם, כמעט עד ג'נין. זה לא הכל בתחומי העיר חיפה. זה אני גם רושם. זה מתאים פוליטית לך, מתאים לך פוליטית. לזה אנחנו מתכוונים, ועכשיו הניקוי הענף של הבוצה זה צעד ענק בכיוון הזה, תבואו לראות את זה. מנקים ומזהמים באותו זמן. אני בדרך כלל לא מתווכח עם אנשים דתיים. לכן העניין של להפוך את כל המפרץ למער, עם כל המשמעויות האלה, עם הטיפוח, שמה שמער מחייב מבחינת איכות חיים וכמובן הורדת הזיהום, זה נומרו אונו אצלנו. זה הדבר הכי חשוב שאנחנו עושים ומשקיעים בו לא רק מאמצים תכנוניים, אלא גם כסף עתיר אנחנו משקיעים בו ונמשיך להשקיע בו. ככה שאני מודה לך מאוד על הדוח, הוא בהחלט מכוון. אני מודה לחברת הכנסת מירי רגב שחזרה, אני בירכתי אותך קודם על היוזמה, זה בהחלט שם עלינו פוקוס, ואנחנו ניקח את המסמך הזה כמסמך עבודה, שנותן לנו היבטים לאן אנחנו רוצים ללכת, כשאני מבקש ממך לרשום לפניך שאנחנו ככה פועלים לאורך כל הזמן, אנחנו רוצים את זה ואנחנו עושים את זה, וזאת הסיבה שנרשמים מדדי איכות סביבה שונים בתכלית ממה שהיו רגילים באזור הזה. אוקיי, אני מודה לך ראש העיר, אני מבקשת את מרב מיכאלי, חברת הכנסת מיכאלי, לאחר מכן אני מבקשת גם לשמוע את דברי חבר הכנסת דוד אזולאי, שהוא גם חבר ועדת הפנים, והוא גם היה חבר בוועדת המשנה הזו, ואז אנחנו נסכם. לא, אני רוצה אותו דווקא בסיכום, לפני הסיכום. מיכאלי, בבקשה. תודה רבה, גברתי יושבת ראש. אני חושבת שיותר באמת צריך להשאיר מקום לציבור פה, לכל הפעילות והפעילים ולכל המוסדות החשובים שעוסקים בדברים. זה רק, אני רוצה קודם כל באמת לשבח כמובן את חבר הכנסת חנין, שאין עליו. לא, שלא יעלה במשקל חס וחלילה. לא. בואי, את ואני יודעות שכנראה זה כבר לא יקרה. ולא קרה עד היום. ולהגיד שאני מצטרפת, זאת אומרת, אני רוצה להחזיר לך, מריאב, את המחמאה בתחום הלא התלהמות, לפחות בחלק, דווקא בדיוק כשנכנסתי, איימת ללכת למשטרה או משהו. לא, זה דווקא היה... על 300,000 טון ששפכו ליד קריית חיים, בלי רשות ובלי סמכות. כן, אמרה מישהי, עכשיו אתה נזכר. אני רוצה לשבח את התגובה הלא מתלהמת לדברים הלא מתלהמים של מר חנין, אבל מצד שני אני רוצה להגיד שככל שחבר הכנסת חנין הציג את הדברים ואמר באמת דברים קונסטרוקטיביים ובטון, במזג שיפוטי, ככל שהדברים נאמרו בסוג של נועם, הם דברים מאוד חמורים. זאת אומרת, כשבאמת יש לפעמים נתונים מסוג הדברים שאי אפשר להתווכח איתם. כשאת מסתכלת על נתוני התחלואה בסרטן, בנשר, זה דבר שבאמת הוא בעצם קורא לפעולה מאוד דחופה ומאוד משמעותית. וזה באמת מסוג הדברים שהם בקליפת אגוז, מדגימים את הסכנה הרבה. עכשיו, אין לי ויכוח איתך, אני מסכימה איתך לגבי הצורך בפיתוח אזור חיפה כבירת הגליל, מה שהיא הייתה וצריכה להיות, והצפון, באופן שבאמת יאפשר תעסוקה ויאפשר גם פיתוח של יותר תרבות, ובכלל לאפשר לה להיות מרכז עירוני משמעותי. אבל זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות שזה יבוא על חשבון הזכות הבסיסית שהיא לא פחותה של ציבור, כל ציבור לחיים בריאים.
לחיים בריאים באמת, ובהקשר הזה זה באמת במובן הכי ראשוני בסיסי שמאפשר לחיות על פני למות. והרבה פעמים, זאת אומרת, לאורך, א', מדינת ישראל בצעירותה ודאי חטאה באיזון הזה, הפרה אותו באופן גס, והייתה הרבה בורות גם צריך להגיד. אבל היום כבר אין בורות. היום יש הרבה מאוד ידע ויש הרבה מאוד כלים בשביל לעשות את זה בצורה שתהיה באמת קונסטרוקטיבית, ובאמת תאפשר פיתוח בר קיימא, מה שנקרא. באמת המילה הזאת שנקראת קיימות, שהיא כבר הפכה להיות קלישאה כמעט, אבל יש בה משמעות באמת חשובה. ואני חושבת שזה, עם כל האמירות הנעימות מכל הצדדים, אני חושבת שבאמת מן הראוי לקחת פה צעדים מאוד משמעותיים בשביל לטפל בזה ממש בהקדם. אחרת לפיתוח הזה הוא יחזור כבומרנג, לרעת התושבות והתושבים ולא לטובתם. לא, אין פה מחיאות כפיים. מנכ"ל חני, בבקשה, הדובר האחרון. לאחר מכן, כמובן, חבר הכנסת אזולאי, אם ירצה דב חנין להוסיף כמה דברים. דוד צור שניהל את חלק מהדיון, ואני אסכם. בבקשה. שלום, בוקר טוב. אני מתייחס רק לעניין הנמל. אני גם העברנו גם נתונים וישבנו גם עם חלק מחברי הוועדה וגם עם המרכז. מכובדים, תקרב אליך את המיקרופון, נשמעו אותך יותר טוב. אני מתייחס רק לעניין פיתוח הנמל ופיתוח הצפון. אנחנו עובדים על עניין הפיתוח של חיפה מאז 1995. נערכו תוכניות אב, נבחנו עשרות חלופות ולא חלופה אחת במהלך השנים, גם על ידי מומחים בישראל וגם על ידי מומחים מחול. זאת עבודה שנעשתה לפרטי פרטים, שהיא כללה בתוכה בחינה גם של היבטים של הים, היבטים של הנדסה אזרחית, ובעיקר היבטים שקשורים לפיתוח חיפה והצפון בראייה כלכלית. במקביל אנחנו גם בחנו את עצמנו מול אשדוד. העבודה שעשינו אושרה על ידי כל מוסדות התכנון על פי הנחיות מדויקות של המשרד להגנת הסביבה. גם ההנחיות לבנייה עצמה מבוצעות בדיוק על פי הנחיות של המשרד להגנת הסביבה. אנחנו לא חורגים כהוא זה. נערכו סקרים גם ביבשה וגם בים, אני חושב בהיקף שלא היה כמוהו במדינת ישראל, ואני מדגיש כל הזמן על פי הנחיות מוגדרות של כל גופי הרגולציה במדינה, החל מגופי התכנון וכלה במשרדים הממשלתיים הרלוונטיים. ראינו גם את התוכניות שהחבר הכנסת הציג כתוכנית חלופית, בחנו גם את החלופות האלה, בחנו במשך, לא בעני דפאף, אלא בחנו אותם לעומק, כולל עם מומחים מחול. הדברים האלה הוצגו, הצגתי גם בפני מכון המחקר, ואנחנו חושבים ובטוחים שהחלופה שאנחנו מציגים היא החלופה המיטבית שנותנת מענה על כל ההיבטים, גם הסטטוטוריים, גם של איכות הסביבה, וגם בסופו של דבר של הפעילות הנמלית הצפויה. אין לי הסבר יותר מפורט, ואני רוצה להבטיח לכולם, הנמל החדש שיבנה, או מסוף המחולות החדש שיבנה, הוא ייבנה בשיטות הטובות ביותר, שתיתן מענה לכל מה שעלה פה חשש, ואני מכבד את החשש הזה, והוא נר לרגלינו שקשור לאיכות הסביבה, ובעיקר לתקופת ההפעלה. הנמל הזה נבנה בשיטות התפעול המיטביות ביותר, כדי למנוע כל חשש לזיהום, גם במה שקשור לתפעול של הכלים שיעבדו בנמל, גם מבחינת האוניות שתגענה. אני רק אתן דוגמה אחת, בנמל הזה האוניות שתגענה תהיינה מחוברות לחשמל ברציף. המנועים שלהם לא יעבדו. כל אחד שמכיר יכול להבין עד כמה זיהום הסביבה צפוי שיש מאונייה, ועולה פה החשש מזיהום כזה, עד כמה הוא ירד
בסדרי גודל. אני יכול להבטיח לכולם, לחברי הכנסת, שהתוכנית הזאת שאנחנו עושים היא התוכנית המיטבית ביותר האפשרית. תודה. תודה רבה לך, חבר הכנסת דוד אזולאי. אני אומרת שוב, אני לא, תראו, אני לא שוברת את מילתו של ממלא מקומי. אני אמרתי בתחילת הדיון הזה לא התכוונתי לשמוע אזרחים. הדיון הזה נועד כדי לשמוע את סקירתו של יושב ראש ועדת המשנה שמינתה ועדת הפנים בסוגיה הנדונה. אמרתי שהיחידי שאני אתן לו זכות דיבור הוא ראש העיר חיפה, שהוא מייצג בעיניי את ראשי הערים, כולל אני אציג פה, סליחה, את ראש, אז הוא לא מייצג, אז הוא מייצג את עמדתו בלבד. משום שראשי הערים האחרים לא הגיעו, אז אין להם זכות דיבור פה. אז אוקיי, יכול להיות, אבל אני לא עוסקת בבחירות. אז אני אדבר, תכף אני אציג את המכתבים שהם שלחו. 3 ראשי ערים שלחו מכתבים לנושא מסוים, תכף אני אציג את המכתבים. ולאחר מכן, שנקיים דיוני המשך, אנחנו כמובן ניתן לציבור להתייחס כפי שאנחנו עושים בכל דיון, משום שהמנהל הדיון לפניי, חבר הכנסת דוד צור, אמר שהבטיח גם, חשב שנכון שמנכ"ל חני ידבר, חשבתי שנכון לעשות זאת. מרגע זה אנחנו חוזרים לאמירות שאמרתי לפני כן. אין, אזרחים לא מדברים פה היום יותר. אבל אזרחים הם אלה שמתים בחיפה. אני יודעת, ולכן כי... איפה את גרה? מדוע שהם הם אלה שמתים בחיפה. הדוח שהציג... איפה את גרה? סליחה, אני זאת שהקמתי את הוועדה, לא אתה. אז יפה, אז מרגע זה שקט. אני מת שמה, לא את. שקט שיהיה פה. הבנתי. הדוח הזה הוא חד משמעי. תודה, נא להוציא אותו החוצה. הדוח הזה הוא חד משמעי. צא בבקשה החוצה. אנחנו בחיפה מתים. לא מעניין אותי. צא החוצה בבקשה. מה זה צריך להיות? זה מה שצריך להיות. חצוף, גם אני ממנה ועדה וגם יש לך מה להגיד, תצא החוצה. מנכ"ל חני כן יכול לדבר בתושבים. כן, כי ככה החליט דוד צור. והוא מילא את מקומי לפני כן. ומרגע זה אני חוזרת לנהלים שאני אמרתי. חבר הכנסת דוד אזולאי, בבקשה. גברתי היושבת בראש. כולם יכולים לצאת מבחינתי. דוד צור, בבקשה. דוד אזולאי, בבקשה. גם הדיון הזה נועד כדי לטפל בנושאים הבעייתיים ובאזרחים, ובימים קשים כאלה אני נותנת לנושא הזה 2 מיניתי ועדה שלמה לטובת הנושא הזה. אז זאת האמירות שלכם, אז בושה וחרפה. בבקשה, דוד אזולאי, בבקשה. גברתי היושבת בראש, האמת שחשבתי לפתוח בנושא אחר, אבל לאור מה שאני שומע כאן, אני רוצה קודם כל להגיד פה לחברים, לכל האזרחים שבאו להשתתף בדיון הזה, למי שלא יודע, הוועדת המשנה הזאת הוקמה על ידי יושבת ראש ועדת הפנים, חברת הכנסת מירי רגב, ועל כך היא ראויה לשבח והערכה. זה לא דבר של מה בכך, וכדאי מאוד לקחת את זה לתשומת ליבם. אני רוצה להגיד שזאת מסורת ידועה כאן בוועדת הפנים, וזה מעיד על ההתייחסות הרצינית של הוועדה לכל נושאי הסביבה. לכן אני מבקש, ואל תקלו ראש בדבר הזה. דבר נוסף שרציתי להגיד, חבר הכנסת דב חנין, ידידי, עשה עבודה יוצאת מן הכלל, ובאמת אני מאוד אני חושב שהוא ראוי לכל מילת שבח בעניין הזה, וזה לא מהיום, במשך שנים רבות הוא משקיע רבות בנושא הזה, ואני מעולם לא הטלתי דופי בעבודתו הראויה, כי הוא עושה באמת, קטונתי מלשבח אותו ולתת לו ציונים, אבל אני אומר לכם, בהכירי אותו כיושב ראש ועדת פנים בקדנציות הקודמות, עושה עבודה יוצאת מן הכלל. וכל אלה שמתפרצים עכשיו, אני פשוט לא מבין על מה ולמה אתם מתפרצים. יש פה נציג יוצא מן הכלל שעושה את העבודה ומדבר בשמכם ועושה את כל העבודה בשמכם. כל ההתפרצות, תסלחי לי בבקשה, אל תפריעי לי, טוב? לא. אני לא רוצה תשובה כרגע. עכשיו רק חברי הכנסת... ההתפרצות הזאת הייתה מיותרת, לא מכבדת, ואני בטוח שבבוא היום אתם עוד תגיעו למסקנה שמה שנעשה כאן בוועדה הזאת, או בוועדת המשנה, בסופו של דבר באים לתת מענה. רבותיי, צריך גם לזכור דבר אחד, יש רצוי ויש מצוי. כולנו היינו רוצים שכל מדינת ישראל תהיה ירוקה. זאת האמת, זה מה שאנחנו רוצים. אבל מה לעשות? זה לא קורה לצערנו הרב. אני גם תושב הצפון. אני גם מכיר את כל הבעיות, ביקרתי, הייתי שותף בדיוני הוועדה, ראיתי מה שנעשה.
אי אפשר לבוא ולהגיד שלא נעשה כלום. רבותיי, מי שביקר לפני כמה שנים בנמל חיפה, מי שביקר בבזן לפני כמה שנים, והסתובבתי אז כיושב ראש ועדת הפנים, והסתובבתי הפעם גם כן במסגרת ועדת המשנה. רבותיי, נעשו דברים, לא מספיק, צריך עוד. אבל צריך לקחת גם את זה בחשבון. יש פה ראשי ערים שעלו באמת, אני מניח שהגברתי היושבת בראש תתייחס לנושאים האלה, העלו בעיות שאפילו לא קיבלו תשובות, וזה תפקידנו. בעיה נוספת שאני גם רוצה להעלות זה הנושא של תמ"א 30. תמ"א 30 למעשה פירקו אותה, השאירו אותה חלקים קטנים, איבדה את כל המהות שלה. וזה אחד הדברים שאם אנחנו באמת דואגים, זה הדבר שצריך להדאיג אותנו. ואני פונה ליושבת ראש גברתי, באמת זהו נושא שאנחנו צריכים לקיים רק עליו דיון בנושא התמ"א 30. יחד עם זה, אי אפשר להתעלם, אדוני ראש העיר, אי אפשר להתעלם, ואתה מכיר את זה טוב מכולם ומכולנו פה, גם אנחנו מכירים את זה. אין ספק שחלק גדול של מפרץ חיפה יושב על מטען חומר נפץ, מסוכן ביותר, ובמיוחד היום, כשאנחנו רואים את האויבים שלנו, הם לא בוחלים בשום אמצעי, שום נקיטת אמצעים, שום זהירות. כל המטרה שלהם היא אחת ויחידה, איך לפגוע בכמה שיותר אזרחים במדינת ישראל. דווקא בזמן הזה אנחנו לא יכולים להתעלם מאותו חומר נפץ אדיר, מאותם מפעלים שמהווים סיכון גדול לתושבי המפרץ ולתושבי סביבת חיפה, וזה לא פעם הנושאים העלו. אני לא יודע, תחושתי, אני לא יודע להגיד את זה, אבל מילה, אני חושב שיש איזושהי מגמה ממשלתית לא לקדם את כל הנושאים האלה. מי שיודע כאן, כמה שנים אנחנו מדברים על פינוי של מפעל האמוניה באזור מפרץ חיפה. הדברים עומדים, כאילו לא קרה שום דבר, מדברים. אז הורידו כמויות, בסדר, אז אני אומר, הורידו כמויות, אבל זה עדיין זה לא זה. קיים על זה דיון. לכן אני באמת, לסיכום דבריי, אני רוצה לבקש שנקיים דיון על תמ"א 30, ואני מאוד עוד פעם מודה לך ולדוב חנין, נעשתה עבודה טובה ואי אפשר להתעלם. ואני מציע לכל החברים פה שהתפרצו, אנא תכבדו את עצמכם ותכבדו את המקום שעושה למענכם. תודה רבה לך, חבר הכנסת דוד אזולאי. יש לנו עוד 5 דקות למליאה, לכן אני מבקשת, נחמן, ממש בקיצור, דוד צור, ואני אסכם, בבקשה. אני רוצה להצטרף לדברי קודמה. אני מבין את המתח שראש העירייה הציג אותו בין הרצון לפתח את חיפה ולהחזיר אותה או להעמיד אותה במקום המרכזי שהיא ראויה לו, שהיא ראש החץ של צפון הארץ, שאנחנו יודעים כולנו את התהליכים הקשים מאוד שעוברים גם בכלל, גם ביחס בין יהודים וערבים שמתגוררים בצפון. יש הרבה דברים שאנחנו אפילו לא מדברים עליהם תמיד בפורומים פתוחים, ואנחנו מבינים את הבעייתיות והדחיפה שראש העיר נתן ונותן לחיפה היא בלתי רגילה. צריך להזכיר את זה גם פה, אפילו אם אנחנו עוסקים כרגע בעניין של איכות הסביבה והזיהום וכדומה. חיפה נאבקת בכוחות עצומים שמושכים את הדברים למרכז, אבל הרקטות של החמאס סימנו קווים חדשים גם במפה של מדינת ישראל. אבל אני חושב שיש למטבע הזה גם צד אחר, ואנשים גרים שם, ואנשים רוצים ליהנות מאיכות חיים, ואנשים רוצים ליהנות מבריאות. הדוח של דוב רק מצביע על הסתירה הזאת. אנחנו צריכים לשים על השולחן את היחס בין שני הגורמים האלה ולחפש את הפתרון האידיאלי. מוכרחים לשמור על צפון פעיל ותוסס וכלכלי ותעשייתי, אחרת אנשים לא יגורו שם בכלל. יכול להיות שהם יהיו בריאים, אבל הם לא יהיו בחיפה. ולכן אני בהחלט מצדד בלהעלות את מדרגה אחת את ההתייחסות לאיכות הסביבה ולהגנה על פני הסביבה. עניין הזיהום, הציגו לי פה כל מיני עקומות כאלה, הוא באמת גבוה מאוד שם, מוכרים להפחית אותו, ובימים האלה שאנחנו מדברים, אז כמובן ההיבט הביטחוני, אני יודע שיונה נתן לזה דעתו, והוא נאבק בכך, אבל מוכרחים לחשוב שיש שם פצצה מתקתקת, שיום אחד חס וחלילה תהפוך מתיאוריה למציאות, כי כל הטילים יבואו לשם, גם מהחברים שלנו בצפון, שעכשיו יושבים ומחכים לראות מה תהיה התוצאה. תודה רבה. תודה רבה לך, חבר הכנסת נחמן שי, חבר הכנסת דוד. תודה, ממש בקיצור. אני קודם כל מצטרף מאוד לדברים שנאמרו לגבי הדוח. הוא מקיף, הוא נוגע בהרבה מאוד נקודות.
ובין היתר הוא גם, אני חושב שהוא גם מצביע על האיזון הנדרש, בטח בהקשר של תמ"א 30 וגם בהקשר של בניית הנמל, לאיזון הזה הנדרש בין פיתוח הצפון ואזור חיפה לבין החובה הקיימת לניטור וגם לניטרול של המזהמים, ואין ספק שרמת הזיהום שנמצאת שם היא גבוהה מאוד וצריך לעשות לעניין הזה. לגבי הצעקות שנשמעו וגם הכעס והאגרסיות, אז קודם כל יש פה אמפתיה בוועדה, זו הוועדה שמטפלת בנושא הזה. אנחנו ירדנו לשם, יושבת הראש הייתה שם לדעתי יותר מפעם, אנחנו היינו שם מספר פעמים יחד, גם בקישון, גם במפרץ, גם בנמל, וכמי שמכיר גם את עבודות הפיתוח והתכנון של הנמל, היה לי מאוד חשוב שגם אתם תשמעו מאמץ שנעשה בצד הפיתוח של מקומות התעסוקה שהנמל הזה מייצר, גם את ההשקעה והחשיבה שיש בעניין הזה לניטרול הפוטנציאל הזיהום. ולכן אני חושב שהיה חשוב גם לשמוע את קולו של מנכ"ל, ואני לא מתנצל על כך, ובטח את קולו של ראש העיר. וכמו שאמרה יושבת ראש הוועדה, יתקיימו דיוני מעקב נוספים ודיונים אחרים שבהם נוכל לשמוע את כולם. ולכן אני מציע עם כל ההבנה לאגרסיות, לא להפנות אותם דווקא ליושבת ראש הוועדה, כי היא אולי היחידה שעוד בעניין הזה גם מינתה ועדת משנה, שהיא מחייבת אותה כמובן, וגם תעשה פעולות בהמשך. לכן אני חושב שרק לעניין כמה הערות של דוב, אני אומר את זה רק בהערה אחת כללית. היום הטכנולוגיות וגם לניטור ולניטרול הן כאלה שלא היו בשנות ה-70-80, ולכן אני חושב שאנחנו נהיה חייבים לפקח, שהמשרד לאיכות הסביבה והמדינה ומשרד הכלכלה וכל מי שבעצם מפתח את האזור בראש וראשונה משקיע בנושא הזה, כי כמות הזיהום באמת שנמצאת במפרץ היא מעל ומעבר. ואדוני, זה לא משנה אם אני גר בתל אביב, באשקלון או בצפון. הצפון יקר לנו לא פחות בעניין הזה לכל אחד מאיתנו שבא פה לעשייה הציבורית. לכן בואו לא נעשה את ההבחנה הזאת, בטח לא ביום שאנחנו מקיימים פה דיונים על המיגון, היעדר מיגון בנגב, בערים כמו אשדוד, אשקלון וכן הלאה. אנחנו מוצאים לנכון להקדיש פה שעתיים על הנושא הזה, אני חושב שצריך להאריך את זה. אומר המליאה. 5 דקות יש למליאה. משפט אחד. תודה גברתי יושבת הראש, ושוב תודה באמת על הקמת ועדת המשנה ועל הגיבוי שאת נתת לנו. עמיתי, אני רק רוצה לומר שתי מילים שאמר ראש עיריית חיפה, ומבחינתי הן מסכמות לדעתי את כל הדיון הזה. ושתי המילים הן תוכנית עבודה. מה שאנחנו ניסינו לגבש זה מסמך שיכול לשמש כתוכנית עבודה לכל גורמי המדינה המעורבים בעניין, כדי לקדם את המפרץ הזה, להיות באמת שחיית החמדה של מדינת ישראל שהוא יכול להיות, והוא כבר היום מתקדם לשם, והוא יכול להיות הרבה הרבה יותר מזה, לטובת התושבים שם, אבל לטובת כולנו בסופו של דבר. תודה רבה. אני רוצה להודות לך דוב ולחברי הוועדת המשנה על עבודה יסודית ומקיפה, שבאמת מיפתה בצורה מאוד עניינית את הבעיות של לב המטרופולין חיפה. אני רוצה להודות בהזדמנות הזאת, לפני שאני מסכמת, גם למנהלת הוועדה. הוועדה הזאת היא בלחץ מאוד גדול, יש לנו הרבה מאוד ועדות משנה שאנחנו מקימים, חברי הוועדה הם חברים ועדות המשנה, ובנוסף לעומס של המליאה, של ועדת המליאה, את גם ממלאה מאוד יפה את עבודתך בוועדות המשנה. בהחלט, גם בשם כל חברי ועדת המשנה. אני רוצה להודות לך על כך, אני רוצה להודות גם ליועץ המשפטי של הוועדה, שלמרות הוותמ"לים והדיונים על דיור בר השגה, אנחנו מצליחים גם להביא לידי ביטוי את הנושאים הסביבתיים, ואתה יחד עם הצוות שלך נותן לזה מענה. ועכשיו נעבור לעבודה. אין ספק שיש לבחון את כל סוגיית לב מטרופולין חיפה בראייה מערכתית, בראייה סביבתית, בראייה חברתית ובראייה בריאותית. אי אפשר לבחון את הסוגיה הבריאותית בנפרד מהחברתית, ואת החברתית בנפרד מהסביבתית, ואי אפשר לבחון בוודאי את ההיבטים התכנוניים בנפרד מהבעיות הסביבתיות, החברתיות
והבריאותיות. וזאת לא שני נושאים או אמירות ברורות שהוועדה אמרה, אבל היא הסתמכה בעצם על משרד הבריאות. אחד, נתוני תחלואה קשים במפרץ, הם לא המציאו את זה. והנושא השני זה פליטת חומרים מזהמים, שכולנו יודעים את הסיכון שלהם. ולכן זה מחייב אותי כוועדת הפנים והגנת הסביבה להתייחס לסוגיות האלה בהקשר גם של הגנת הסביבה וגם של הסוגיות התכנוניות. צד אחד ועדת הפנים אחראית גם על משרד הפנים, והיא אחראית גם על הגנת הסביבה, ולכן אנחנו נעשה את מה שתחת הפיקוח של הוועדה הזאת, עם כמובן הפניית זרקור לנושאים שלא כפופים לוועדה הזאת, כמו לדוגמה נמל בוועדת כלכלה, ואנחנו נפנה את זה לגורמים הרלוונטיים במשרדי הממשלה. אני רוצה קודם כל להגיד אמירה חיובית ולהעביר את זה גם לשר הפנים, שהוא יהיה מחוטב מן הסתם למסמך הזה, על כך שוועדות התכנון מאמצות את האמירות של ועדת הפנים והגנת הסביבה. הן לא באות, שומעות ויוצאות מהחדר כאילו הם לא נאמרו, אלא הן מבינות שוועדת הפנים היא לא חותמת גומי, והן מתייחסות בדיונים שלהם בוועדות המקומיות, המחוזיות, ודאי ועדה ארצית, לאמירות שנאמרות כאן בדיון, וזה חשוב וצריך להגיד על כך מילה טובה. בסוגיית תמ"א 30 אנחנו נערוך דיון נקודתי. אני כבר מבקשת להעביר מכתב התייחסות לסוגיה הזאת של משרד הפנים, ונקיים על זה דיון נקודתי יחד עם כל ראשי המועצות, הערים והגורמים הרלוונטיים. בסוגיית החומרים המסוכנים הגיעו אליי 3 המכתבים. דרך אגב, בנושא תמ"א 30 שלח לי מכתב קצין ראש עיריית קריית אתא. שלחו מכתב 3 ראשי ערים, מוצקין, נשר וביאליק, לראש הממשלה, לשר הביטחון, לשר הגנת הסביבה, בעניין חומרים מסוכנים בהיבט משבר, ובהיבט של המשבר הזה צוק איתן. בעניין הזה אני מבקשת לזמן את שר הגנת הסביבה, ותודה לאל גם עכשיו ברגע שקיבלנו את ההחלטות הנכונות בוודאי. שר הגנת הסביבה, שר הגנת העורף. מי? אז אלוף פיקוד העורף, מנכ"ל משרד הביטחון, כדי לתת טיפול ומענה לסוגיית... כן, בוודאי, אנחנו נעשה חלק ממנה במסגרת מליאה, כי השר יבוא גם להתייחס לדוח של דוב, תכף אני אסכם על זה. מי זה שר הגנת הסביבה? שמו אמיר פרץ. מכיר אותו מהמפלגה הקודמת שלך, לא? הגנת הסביבה, את אמרת הגנת העורף. לא, אלוף פיקוד העורף, אבל שר הגנת הסביבה הוא כפוף לוועדה הזאת. אנחנו כמובן, היועץ המשפטי לוועדה, נקיים חלק מהדיון בוועדת המשנה. אנחנו נקיים חלק מהנושא בוועדת משנה חסויה, וחלק אנחנו נקיים אותה במליאה. הדוח הזה כולו, כפי שהוא, צריך להילמד על ידי חברי הוועדה כולה. אבל אני מבקשת לשלוח את הדוח כולו להתייחסות שרת הבריאות, שר להגנת הסביבה, שר הפנים, שר התחבורה ומנכ"ל משרד ראש הממשלה. אני מבקשת התייחסות של כל גורמי, שר האוצר, כל גורמי הממשלה יקבלו את הדוח כולו מלא והתייחסו לדוח כולו ולהמלצותיו. לאחר שנקבל את המלצות או חוות את תשובת, התייחסות הגורמים הרלוונטיים, נקיים כאן דיון עם השר להגנת הסביבה, שהוא המוביל מבחינת הוועדה את הנושא. הוא יתייחס לדוח, ולאחר מכן אנחנו בעצם נפרוס את תוכנית העבודה בפיקוחה של ועדת המשנה, ואנחנו כמובן נביא את זה להצבעת המליאה. נמשיך את תוקף ועדת המשנה לפיקוח על תוכנית העבודה, על פי ההתייחסות של המשרדים ועל פי מה שהוועדה כולה תקבל. אני רק מציע להגביל את זה בזמן, בבקשה. כן. הדיון הראשון יערך עם חזרתנו למושב באוקטובר או נובמבר? בנובמבר, במהלך חודש נובמבר יהיה דיון ראשון עם השר להגנת הסביבה, ועד אז הוא יצטרך כמובן לשלוח התייחסות מסודרת לדוח, וכמובן למשרדים הרלוונטיים. אני חושבת שכמובן אנחנו נתייחס גם לקישון, שרון, זה חלק מהדוח. אני חושבת שברגע שמשרדי הממשלה יקבלו את הדוח ויצטרכו לבוא לוועדת הפנים ולתת התייחסות, זאת תהיה בעצם תחילתה של דרך ותחילתה של תוכנית עבודה, כפי שגם אתה ביקשת, ראש העיר. המטרה של כולנו היא מצד אחד לגרום שהעיר חיפה והקריות ימשיכו
לקלוט ולהשאיר את הצעירים בצפון, אבל מצד שני גם לדאוג לבריאותם של האזרחים. אני מודה לכולם שהגעתם, תודה רבה, שיהיו בשורות. אין מחיאות כפיים בוועדה. אנחנו רוצים באמת להודות. להודות לך בשם הפעילים, הטענות הן לא כלפייך, שתדעי את זה. כלפיי או לא כלפיי, זה אמירות שלא היו אומרות.